אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני. פוקוס, פוקוס, מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון של קניות, כי חייבים לקנות בשלב מסוים. אז כן, קניות מהתקופה האחרונה. ממה נתחיל קודם? נתחיל עם הסופר פארם. אז כן, בואו נתחיל. קניתי רק את משחת שיניים, כי פשוט נגמרה לי המשחת שיניים. קניתי, ואת האמת שהשתמשתי בה כבר... כל הכבוד מיכל. השתמשתי בה כבר די הרבה, בתקופה האחרונה, הנה, אורביטול. זה היה 3 באריזה, זה היה כזה במבצע. אני לא זוכרת כמה זה עלה, אז סורי. וגם נגמרו לי המגבונים להסרת איפור, אז קניתי כמובן מגבונים להסרת איפור של דוקטור פישר. זה לאור שמן, אור מעורב. וזה לניקוי יסודי ועדין של הפנים והעיניים. זה היה במחיר מיוחד של בעצם 3 אריזות, רק ב-25 שקלים. אז שווה, כי בכל אחד יש 30 מגבונים, אז 30 ועוד 30 ועוד 30, 90. זה שווה. ובכוונה זה מופרד מהם, כי בו אני כבר משתמשת. ועכשיו נעבור לבגדים. כי אחרי הכל אמרתי לעצמי, Girl, you need to buy some clothes. You don't have nothing in your room, girl. This is the season for the clothes. אז כרגיל לתמנון יש תמיד סוף עונה, אז הלכתי וקניתי שם. קבלה בבקשה. אז קניתי את הגופיית שיפון הזאתי. ממש להגיע גבוה, עם כפתורים, טיפה שקופה, אפשר לשים גופיה מתחת, וכן, מאוד אהבתי את הדבר הזה פה בצד, מעין פרח כזה, סך הכל מאוד יפה לאירועים וכולי וכולי, ופה יש חלק כאילו זה מוסתר בשחור, זה כמו מעין חזייה, או לא יודעת מה, אבל כן, זה יפה. וזה עלה לי, בוא נראה, בוא נראה. זה עלה לי 50 שקלים. וקניתי עוד גופיית שיפון, שזה בצבע לבן, כי אמרתי כאילו, you know what it is, black and yellow, black and yellow. לא. black and white, black and white, כי זה כאילו מגניב. אז קניתי בעצם בצבע לבן, זה אותו דבר רק שזה טיפה מאחורה זה ארוך, שמאוד אהבתי את זה. זה הכל שקוף כאן, אז מתחת צריך לשים גופייה. ופה בצדדים יש גם דוגמה מאוד יפה עם חרוזים שאני מאוד אהבתי. וכן, אז גם זה עלה 50 שקלים, כן. 50 שקלים במקום 80 שקלים, תראו איזה מבצע אדיר. זה יכול להתאים למתי שאני צריכה בעצם חולצה לבנה, או לכל מיני חגים, זה יהיה ממש מהמם. והפריט האחרון שקניתי זה בעצם חולצת פוליאסטר, מאחורה זה שחור, בעדי עדים כזה. ומקדימה זה חלק וזה, כן, אתם לא עיוורים, אתם רואים שזה פסים לרוחב. יש כאלה שאומרים שפסים לרוחב זה לא טוב כי זה משמין. תכל'ס זה נכון, זה משמין, אבל עליי זה דווקא ממש לא נראה משמין. וכן, הנה הצג שלנו רוצה שאני אגיד כמה הוא עולה. אז זה, במקום 50, זה עלה לי 30 שקלים, שזה מאוד מגניב. זה גם מתאים ליציאות. וואי, זה נעים. ועכשיו הגענו לביוטי, ביוטי, ביוטי קר. ביוטי, ביוטי, ביוטי קר. זה ביוטי קר. טוב, זה... כבר הרבה זמן שרציתי לבקר בביוטי קר, כי הרבה זמן שלא הייתי בביוטי קר, ורציתי לנסות שם מלא דברים חדשים, חוץ מזה שהייתי צריכה משם מלא דברים חדשים. אז יחסית שקית שמנה מביוטי קר. ספלאש פרפיום, שזה בריח פורסט מיסט, זה עלה 9.90 ויש לזה ריח ממש טוב, מעין של יער כזה, של תפוח,
הייתי אומרת, זה מאוד מאוד מזכיר לי את ה-DKNY של Delicious קוראים לזה? לא יודעת, הבוסם הירוק הזה, התפוח, הנה תמונה על המסך, בום בום, זה מזכיר לי את הבוסם הזה, ופעם לא אהבתי את הריח הזה, אבל לאחרונה ממש התחלתי לאהוב את הריח הזה. תמיד רציתי לנסות בוסם גוף, אז זה בעצם הראשון שלי. ספוגית ביצה, שבעצם מה שעושים עם זה זה גולגול, או איך שאתם קוראים לזה, בקלה או אבואגלה, בכל מקום קוראים לזה אחרת, אני קוראת לזה פשוט גולגול או טופנוט. זה עולה 3.50, החלטתי לנסות את זה זול, אז למה לא? קניתי אודם, פשוט ממש רציתי צבע ורוד, זה בעצם אודם בצבע ורוד, פוקסיה, כן, חזק כזה, לא יודעת. הוא עכשיו על השפתיים שלי, והנה הסוואץ'. אז זה מספר 31, וזה עלה 4.50. קניתי שני קליפסים בננות לשיער בצבע שחור, כל אחד מהם זה 2.50. 10 גומיות בד שחורות גודל אקסטרה לארג', הן הרבה יותר חזקות ועמידות, וכן, הן עלו 2.50. מכחול זוויתי לעיניים זה עלה 5.90 וזה מספר 2. זוג מכחולי תיחום מספר 1 וזה עלה 9. מברשת לסומק או פודרה מספר 125 וזה עלה 9.90. זוג מברשות הסוואה מספר 4 וזה עלה גם 9.90. מכחול קונטור זוויתי מספר 106, 10.50 עלה כאילו. ובשקית הקטנה של ביוטי קייר יש לי את הציטון משובח 100 מיל, זה עלה 2.40. הציטון שלי כמעט ועומד להיגמר, אז כמובן שקניתי חדש, קניתי בדיוק את אותו הציטון שיש לי. קניתי את הערכת נסיעות מושלמת עם ה-16 חלקים. יש בזה בקבוק, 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 צנצנת, בקבוק, שישיית צנצנות, קופסה לכדורים מלבנית, משאבה מיניאטורית לשאיבת נוזלים, משפך מילוי קומפקטי, תיק הרחצה שקוף עם פס גירה. זה כל מה שיש בזה. קניתי את הספוג איפור היי דפיניש של ביוטי קר, שזה בעצם החיקוי של הביוטי בלנדר, אז ננסה, נראה איך זה. זה עלה 9.90. קניתי בקבוק קומפקטי למילוי בוסם, זה עולה 2.80, אני אוכל לשים את זה בתיק ואתם יודעים כזה. קניתי את המברשת קבוקי מספר 11 המשופרת, בדגש על הפוך, בדגש על המשופר, שזה הרבה יותר קטן והרבה יותר נעים, וגם לא יוצאות מזה שערות, והיא עלתה 14 ש"ח. אז ממש רציתי סומק בצבע מיוחד כזה, אז קניתי את הסומק טרקוטה מינרלי מספר 02. הכי מצחיק אותי הקטע של האפוי, כאילו מה זה הוגה. מאוד אהבתי את הצבע של זה בחנות על הלחיים. כמו שאתם רואים, יש נגיעות של זהב חום כזה, חרדל, ועוד בעיר, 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 זוהר, מאוד שימרי. קניתי את המיני קבוקי שטוחה, מספר 15, שזה עלה 7 שקל. גם היא מאוד נעימה. המוצר האחרון שאני חשבתי שאני בחיים לא אקנה, אבל וואלה, לאחרונה יש לי סוג של הידלקות על נצנצים ועל שימר, ואני מאוד אוהבת את זה בפנים, אז אמרתי, למה לא? ברונזר, רגע, שימו לב, קוראים לו 10 ברונז, והוא מספר 0.2. חום הרבה יותר בהיר מה-0.1, קטמטם כזה, הוא הרבה יותר שימרי, יש לו נצנצים זהובים. לפי דעתי, הוא נראה דווקא יפה, הוא מתאים מאוד לאירועים, או לסתם יום שאת רוצה להרגיש גלמור כזאת. אז זה הוא. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא! אתם עדיין כאן? לכו, יאללה, ביי!